טוב. אנחנו, לפני שאני מתחילה להציג את הפאנל, אני אזמין לבמה כבר את דוקטור שרון ידין, דוקטור עידו באום ואת איילת מצגר. המושב הראשון יעסוק ברגולציה של התקשורת והאינטרס הציבורי. ואני חושבת שמדברים על התקשורת, מיד חושבים היום על המעורבות של הפוליטיקאים, גם ברגולציה, אבל גם בהרבה מאוד דברים אחרים, המעורבות בשידור הציבורי, שדבר אקטואלי מעין כמוהו, כמו שאתם יודעים, עכשיו ראיתי את הפוש שכחלון הולך להילחם בנתניהו עד הסוף, בדיוק בעניין הזה, כך הוא לפחות אומר, אבל המעורבות נמשכת גם לערוצים המסחריים, גם לתקשורת הכתובה, בין אם זה החינמון או העידוד של בעלי הון, לממש את האינטרסים הכלכליים שלהם, המסחריים שלהם, הפוליטיים שלהם, בעיתונים השונים, ועד לתיוג של פוליטיק, של אנשי תקשורת כשמאלנים, והתקשורת בכללותה, ובעצם מסע של רדיפה פוליטית והחלשה מכוונת וממוסדת. אז מה בין זה לבין רגולציה? אז מהמאמר המרתק של שרון, של דוקטור שרון ידין, אפשר לראות שדווקא הרגולציה על הגופים המשדרים המסחריים היא רגולציה שהיא חלשה ופתטית. אז איך הפער הזה מסתדר? אנחנו במושב הזה נעסוק בשאלה הזו של הפער בין הרגולציה לבין ההתערבות הפוליטית בתקשורת. איך אפשר להסביר אותו? למה למשל הפוליטיקאים לא נתנו יותר סמכויות לרגולטורים במקום לקחת את המעורבות הזו על עצמם? אותי אישית מעניינת השאלה למה זה לא הפוך, זאת אומרת למה את מי שצריך לרסן זה לא את הרגולטור במקרה הזה אלא דווקא את הגופים הפוליטיים בשביל שתהיה לנו כאן תקשורת שהיא יותר עצמאית עם תכנים יותר איכותיים. למה אנחנו לא רואים היום מרד של גופי תקשורת מול הממשלה, גם בגלל ההחלשה והרדיפה וגם בגלל הרגולציה שהם טוענים שהיא בלתי אפשרית מבחינתם, ולמה דווקא בתחום התקשורת לא יודעים לעשות רגולציה? כי הרי בתחומים אחרים, ראינו את זה גם מהזכירה של דוקטור טבת, יודעים טוב מאוד לעשות רגולציה. במושב הבא נעסוק ברגולציה הנוקשה מאוד כלפי החברה האזרחית, אז בהחלט שיודעים, אבל דווקא בתחום התקשורת זה נשאר עמום, ונשמע על זה ונעלה את השאלות האלה. אז ואני יכולה להבטיח שאנחנו גם נשמע במושב הבא איך למשל רשם העמותות הוא אימת העמותות, אז איך זה לא קורה דווקא בתחום התקשורת. דוקטור שרון ידין היא מרצה בכירה במרכז האקדמי פרס ומחברת הספר רגולציה המשפט המנהלי בעידן החוזים הרגולטוריים. כותרת ההרצאה שלה היא האם הרגולציה מסוגלת להציל את שוק התקשורת, עיתונות וטלוויזיה בתקופות משבר. תודה רבה, ערב טוב. אז לאחרונה אנחנו רואים באקטואליה, בחדשות, הרבה ענפים בשוק התקשורת שמצויים במשבר סביב הנושא בין היתר של מעורבות פוליטית פחות רצויה ממה שהיינו. אנחנו סך הכל שואפים לגופי תקשורת שיהיו עצמאים וביקורתיים כלפי השלטון, ולכן בדרך כלל אנחנו אומרים שההשפעה פוליטית על אופי הסיקור של עיתונים, של תחנות רדיו ושל ערוצי טלוויזיה אינה רצויה. השאלה שאני רוצה להתמקד בה היום בהרצאה שלי היא האם רגולציה ורגולטור מסוגלים לשמש פתרון מסוים לבעיה הזו ובאיזה אופן. זאת אומרת, האם עצם זה שיש לנו רגולטור, האם עצם זה שהוא יפעל בצורה מסוימת, יכול למתן השפעות פוליטיות, יכול לשפר באיזשהו אופן את השוק שבו, את השוק שבהם גופי התקשורת פועלים, שבו גופי התקשורת פועלים. ומצד שני, אני ארצה להציג את הרעיון שאולי בעצם יש לנו מצב הפוך, אולי הרגולטור באיזשהו מקום מהווה הבעיה. אז סך הכל התיאוריה של אינטרס ציבורי ברגולציה אומרת לנו שרגולציה נועדה לפתור כשלי שוק. אנחנו רוצים בתחום התקשורת למשל להבטיח פלורליזם של דעות, אנחנו רוצים להבטיח בתחום השידורים שיהיו כמה שיותר הפקות מקור שיתבצעו פה בישראל, שתהיה לנו, יהיו תוכניות מסוג של סוגה עילית,
ז'אנר שנחשב איכותי, תוכניות תעודה, תוכניות דרמה שיפותחו פה, אנחנו רוצים שתהיה לנו אמינות חדשותית ברמה הגבוהה ביותר, ואנחנו רוצים, כמו שאמרתי, להבטיח שגופי התקשורת יבקרו את השלטון ויהיו עצמאים. אבל, ומה שאני רוצה לומר, זה שרגולטור ורגולציה בכלל בשוק התקשורת, הם לא בהכרח פתרון קסם לבעיות הללו. לטעמי, שאלות מפתח לניתוח של שוק תקשורת, בהקשר הרגולטורי צריכות להיות השאלות הבאות. אחד, האם ישנו בכלל רגולטור שמפקח על התחום התקשורתי? הדבר הזה לא מובן מאליו, אם נחשוב למשל על שוק העיתונות. שוק העיתונות, העשייה שמסדירה את עצמה ברובה, למעט כמה איסורי ליבה מתחום המשפט הפלילי, שוק העיתונות מסדיר את עצמו על ידי מועצת העיתונות, במסגרת של מה שנקרא רגולציה עצמית, יש על זה הרבה ביקורת, שהיא לא אפקטיבית וכולי, אבל עיתונים בישראל כמעט שלא מפוקחים, ואין להם איזשהו רגולטור עצמאי, מדינתי. השאלה השנייה היא, אם כבר יש רגולטור, האם הוא עצמאי, או שיש עליו השפעות כאלו ואחרות? והשאלה השלישית שצריך לבחון בעיניי, האם הרגולטור הוא מקצועי. אז נדבר קצת על העניין של עצמאות, ונעבור לאחר מכן למקצועיות, כאשר הנושא של רגולטור מקצועי הוא הנושא שהתמקדתי בו בפרק שכתבתי לספר פה של מכון ון ליר. אז מבחינת עצמאות, אנחנו חושבים שרגולטור יכול לשמור על המעמד העצמאי של גופי תקשורת ולטפח את כללי האתיקה שלהם באופן שיכול למנוע השפעות פוליטיות. באיזה אופן? אז קודם כל, רגולטור יכול לנסות לשלוט בכמות השחקנים שיש בשוק מסוים, להקפיד שתהיה תחרות. אם התחרות לא קורית באופן טבעי, הוא יכול ליצור תחרות באופן מלאכותי, והוא יכול גם לבסס את הדרישות הכלכליות מהם, לבדוק שיש התכנות כלכלית לערוץ טלוויזיה נוסף בישראל, לתכנן את השוק באופן שימנע קריסה של גופי תקשורת, ואנחנו ראינו קריסה של כמה גופים כאלה לאחרונה, בשוק העיתונות למשל. דבר נוסף שרגולטור יכול לעשות כדי לשמר את המעמד של גופי התקשורת, אם הוא יבטיח שתהיה הצלחה כלכלית, או ינסה להבטיח שתהיה הצלחה כלכלית לגופים שפועלים בשוק התקשורת, כנראה שיהיה קל יותר לאותם גופים לציית לרגולציה, לא יהיה להם קושי כלכלי לפחות לציית לרגולציה, ולכן לא נצטרך להגיע למצב שבו המפוקח רץ לרגולטור כל פעם ובתחנונים להערכות זיכיון, למרות שהוא הפר את הרגולציה, ואז יש שוב תלות בדרג הפוליטי, אנחנו רוצים למנוע את זה. דבר שלישי, הרגולטור יכול להקפיד על כללי אתיקה שימנעו מצבים שבהם יש איזושהי פוליטיזציה של תן וכך, כגון הדוגמאות שאנחנו רואים לאחרונה בשוק העיתונות, אז רגולטור יכול לשפר את העמידה על כללי האתיקה, וכל הדברים האלה ביחד יכולים להבטיח את העצמאות של גופי התקשורת מהדרג הפוליטי. אז רגולטור יכול לעזור בהיבט הזה. דבר נוסף שרגולטור יכול לעשות, הוא יכול להציל גופי תקשורת מסוימים מפני צנזורה על התכנים שלהם או הטיה בתכנים שלהם, ואפילו מפני סגירה של ערוצי תקשורת כמו עיתונים מסוימים שנמצאים בקשיים כלכליים או ערוצי טלוויזיה, ובין היתר ערוצי תקשורת שעלולים להיסגר גם נוכח אי סביעות רצון פוליטית, כאשר הקושי הכלכלי שלהם והקושי למלא אחר דרישות הרגולציה משמשים איזשהו קר נוח בידי הפוליטיקאים כדי לבצע את המניפולציה הזו ואולי לנצל את ההזדמנות ולהחליש אותם. אז למשל המקרה של ערוץ 10 שחקרתי במחקרים שלי, בין היתר בפרק שעתיד להתפרסם בספר של המכון, ראינו שהרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו שימשה אדבוקט, כן, סנגור של ישראל 10, זכיין ערוץ 10 בשנים האחרונות, מול הכנסת, מול ועדות פרלמנטריות, מול משרדי הממשלה, והיא זו שלמעשה שיחקה תפקיד מפתח בהצלה של ערוץ 10 מפני סגירה.
כאשר הוא היה בגרעונות מאוד מאוד עמוקים וקשיים משפטיים ורגולטוריים שלא אפשרו לכאורה את המשך קיומו. עצם נוכחותו של הרגולטור בשוק מורגשת דווקא כאשר הוא נעדר, כלומר החשיבות של הרגולטור מורגשת דווקא בחסר שלו. אם נשווה את זה למשל למקרה של עיתון מעריב, שם לא היה לנו רגולטור, כפי שתיארתי, אין לנו רגולטור עצמאי מקצועי בתחום העיתונות, שם לא היה רגולטור והעיתון קרס. יכול להיות שאם היה לנו רגולטור כזה, היה מציל מקריסה, היה מתווך את האינטרס של העיתון מול, מול הפוליטיקאים, והיה יכול להשיג חבילת הצלה לאותו גורם שלא ייכשל. כתבתי על זה גם במאמר שנקרא Too Small to Fail. דבר, אבל דבר פחות חיובי שיכול לקרות הוא שרגולטור יהפוך שבוי לא רק בידי האינטרסים הפוליטיים, שעל זה מדברים הרבה לאחרונה, אלא גם שבוי בידי האינטרסים של המפוקחים, התופעה שנקראת שבי רגולטורי. ולכן חשוב לי להדגיש שעצם קיומו אינו מהווה כל ערובה לרגולציה טובה ויעילה. למשל, כפי שמצאתי במחקרים קודמים, יכול מאוד להיות שערוץ 10 שווה את הרשות השנייה בשווי שלא נועד להשיג איזושהי רנטה, איזושהי טובת הנאה, איזשהו תפקיד נוסף בסגנון הדלת המסתובבת לרגולטור, אלא סוג של שווי ידידותי, שווי לא הכרתי, שווי שלא מדעת, שנוצר כפי שהספרות מתארת עקב הזדהות ארוכת שנים של הרגולטור עם המפוקח. זה קורה בעיקר כאשר כמות השחקנים בשוק היא קטנה. זה קרה גם עקב חוסר נכונות לשנות את השוק, לשנות את הרגולציה, גם לנוכח הפרות ציות רבות חוזרות ונשנות, נוצר איזשהו מעגל קסמים שבו הרגולטור כל פעם מנסה להציל את ערוץ 10, בין היתר עקב מה שאני מכנה בעיית ההיצמדות, ההיצמדות לרעיון המקורי של להכניס את ערוץ 10 שיהווה בעצם שחקן תחרותי מול ערוץ 2, והיה צריך אולי באיזשהו שלב לעשות פוז ולראות מהם הכשלים שניתן לתקן. אז השווי הזה כנראה הוביל לרצף של הערכות זיכיון לערוץ 10, למרות חוקיות מוטלת בספק של הערכת הזיכיון, וזאת כתחליף לסיום הזיכיון, לפרסום מכרז חדש, לזכיין חדש, לתכנון השוק מחדש. היום מדברים על פיצול רשת וקשת, אולי אפשר היה לבנות את השוק מחדש, ומה שאנחנו ראינו במקום זה, זה פשוט שחיקה בהדרגה של כל הרגולציה שנקבעה לסוגה עילית על ידי המחוקק בחוק הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, פגיעה בתחרות בשוק כאשר ערוץ 10 בעצם לא מתחרה ראוי, לא מתחרה מספיק טוב לערוץ הדומיננטי, ובסופו של דבר פגיעה באינטרס הציבורי. במחקר הנוכחי התמקדתי באיתור הכשלים הרגולטוריים של הרשות השנייה בכל מה שקשור להיבטי אכיפה. אני בדקתי את ערוץ 10 והפיקוח של הרשות בין השנים 2002-2012, משך עשור, באמצעות שני מודלים עיקריים. אחד, פירמידת האכיפה של איירס וברייתווייט, והשני, מדד 11 ההולנדי. המסקנה שלי מהמחקר הייתה שהמשטר הרגולטורי אכיפתי והמשפטי תוכנן באופן לקוי ברשות השנייה. סמכויות האכיפה בחוק מצומצמות מדי, הן לא מספיק מגוונות. נוצר שימוש עודף שאיתרתי במה שאני מכנה חוזים רגולטוריים, שזה בעצם איזשהו מתווה להסכמה ברגולציה, בדומה למתווה שמדברים עליו בתחום הגז, מתווה הגז. גם כאן היו מתווים בהסכמה להסדרת שוק הטלוויזיה, והשימוש בחוזים רגולטוריים כאשר הוא חוזר ונשנה לאחר הפרות רבות, מייצר כנראה ערך חינוכי בעייתי, מוביל לזלזול של המפוקח במפקח, לחוסר כבוד ולמשטר שאין בו הרתעה רגולטורית של ממש, ולכן מעודד הפרות חוזרות ונשנות. ועכשיו אנחנו מגיעים להיבט של המקצועיות. אז
אחד הדברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להבטיח שיהיה לנו רגולטור מקצועי ככל הניתן, הוא לפתח תורת רגולציה מקיפה, דברים שהציג בהרצאתו דוקטור אייל טבת. והשאלה הרלוונטית היא באמת, כפי שהוצג כאן, היא לא אם יש עודף או חוסר ברגולציה בשוק התקשורת, אלא איך אנחנו בדיוק עושים את הרגולציה שתהיה חכמה, מה שנקרא בספרות Smart Regulation של גנינגהם וגרבובסקי, שכתבו את זה בתחום הרגולציה הסביבתית, אבל כמובן אומץ לכל התחומים. אז ה-Smart Regulation נשענת על פירמידת אסטרטגיות, על פירמידת אכיפה, שאני אציג אותה מיד, אבל אפשר לצרף לזה גם בדיקה באמצעות מדד ה-11, The Table of 11, ההולנדי. דוחות ריה שהוצג פה קודם, בדיקת עלות תועלת רגולטורית, שזה איזשהו מכשיר סדור להכנת דוחות רגולטוריים, שמסבירים לא רק בעלויות כלכליות, אלא גם עלויות חברתיות ורחבות יותר של הרגולציה לעומת התועלת שלה. התאמה, חשיבה על התאמה בין צורת הרגולציה, סגנון הרגולציה, לבין הסגנון המשפטי. צריך לחשוב על הקשר, אני מסבירה את זה במאמר, בין סגנון הרגולציה שאנחנו רוצים לאמץ, אם הרשות השנייה רוצה רגולציה רכה, כמו רגולציה הסכמית שמתבטאת בחוזים רגולטוריים, אז כנראה שסטנדרטים פתוחים, משפטיים פתוחים, מתאימים יותר מאשר כללים סגורים שמכתיבים מכסות סוגה עילית מאוד מאוד נוקשות, שפשוט מובילות ומזמינות את ההפרה. ואימוץ של מנגנוני שקיפות ושיתוף ציבור, ומגוון המלצות נוספות שמופיעות במאמר המלא. אז אני רק אפרט בזמן שנותר לי על פירמידת אסטרטגיות האכיפה ועל מדד 11. אז הרעיון של ה-Smart Regulation אומר שאנחנו כרגולטור אנחנו צריכים לתכנן פירמידה שיש בה כמה שיותר אסטרטגיות. אנחנו רואים מצד שמאל את הפירמידה של איירס וברייתווייט, מרגולציה עצמית, דרך רגולציה עצמית כפויה, ככל שאנחנו עולים במעלה הפירמידה, האסטרטגיה הופכת להיות יותר אגרסיבית, ענישה כופה שכפופה לשיקול דעת הרגולטור, וענישה כופה שאינה נתונה לשיקול דעתו, כשהרעיון הוא לעבור בין אסטרטגיות לפי התגובה של המפוקח, זה כבר רעיון שפותח כמה שנים לאחר מכן על ידי איירס וברייתווייט, רעיון הרגולציה התגובתית, ואנחנו רואים מצד ימין את היישום של התיאוריה על מה שקרה בפועל ברשות השנייה בתחום סוגה עילית בלבד, אני מדגישה, יש לנו בסיס הפירמידה ורגולציה הסכמית, חוזרים רגולטוריים, וקצה קטן של רגולציה כופה, כשלא נעשה שום שימוש ברגולציה הכופה, זה שימש כאיזשהו איום רקע שמעולם לא מומש. אז אנחנו רואים כבר את המחסור במגוון, יישום של מגוון אסטרטגיות, ואני מציגה את הפירמידה הזו כאיזשהו הסבר, אחד מיני כמה הסברים לכישלונות האכיפה. דבר נוסף שאיירס וברייתווייט מציעים זה פירמידת אכיפה. כאן אנחנו כבר רואים את הסנקציות, אז אנחנו צריכים שיהיו לנו, אחרי השכנוע וההידברות והעזרות, סנקציות מנהליות, סנקציות אזרחיות, אנחנו מדברים היום על מהפכת אכיפה מנהלית, על עיצומים כספיים, על כנסות, סנקציות פליליות, השעיית הרישיון ושלילת הרישיון, לעומת זאת מצד ימין, יישום על הרשות השנייה לטלוויזיה ורדיו, אנחנו רואים שוב רק חוזים רגולטוריים ושלילה או השעיה של זיכיון, כאשר לפי תורת המשחקים אנחנו יכולים להבין שכשגם המפוקח רואה את הפירמידה הזו לנגד עיניו באופן מטאפורי, הוא מבין שלרגולטור אין כלי אמצע טובים להתמודד עם המצב הזה, והוא לא ימהר להשתמש בנשק של יום הדין ולבטל את הזיכיון, כי אף אחד בעצם לא רוצה החשכת מסך במדינת ישראל, ולכן כשאין אופציות ואין כלי אמצע, הדבר הזה הוא בעייתי מאוד מבחינת יצירת הרתעה. והדבר האחרון שאני רוצה להראות זה את מדד 11. יישמתי את המדד הזה לפי ניתוח של פרוטוקולים של ועדות הכנסת, דוחות של הרשות השנייה, דוחות של מבקר המדינה, החלטות של הרשות השנייה וכן הלאה, חומרי המחקר. מדד 11 מדבר על 11 קריטריונים לבדיקה, אפשר להשתמש בו גם מראש אקס אנטה וגם אקס פוסט בדיעבד כדי להבין איפה אנחנו עומדים בשוק מפוקח מסוים, אני השתמשתי בו בדיעבד. האם המפוקח, כאן יש את התוצאות
של הפיקוח על ערוץ 10, האם המפוקח מבין את הכללים היטב, האם הם ברורים לו? במקרה של ערוץ 10 הייתה בהירות מאוד גבוהה, בין היתר בגלל שהמכסות מפורטות בצורה ברורה. מבחינת עלות תועלת, המשטר הרגולטורי לא הוביל לשום תועלת לזכיין, אבל עלה לו הרבה מאוד כסף, מדובר על עשרות מיליוני שקלים בשנה כדי לציית לרגולציה, ולכן הציון פה הוא נמוך. מידת הקבלה זה פרמטר מאוד חשוב, האם המפוקח בכלל מקבל את המשטר הרגולטורי שהרגולטור הכתיב לו, וזכיין ערוץ 10 מעולם לא קיבל את זה, לא הבין את זה, לא מצא את ההיגיון והתנגד לו מההתחלה. גם בפרמטר של כבוד לסמכות הציון הוא נמוך, אין בעצם לאורך הדיונים אנחנו לא רואים הרבה כבוד לרגולטור, יש גם התבטאויות בתקשורת שהן מאוד מאוד מביכות בהקשר הזה לרגולטור. מבחינת שליטה חברתית, אין לנו איגודים וארגונים שיכולים להוות איזשהו תחליף לרגולטור הממשלתי ולעשות את העבודה במרכאות בשבילו, בהקשר התקשורתי. החשש לגילוי הפרות על ידי אחרים הוא נמוך, אבל אנחנו רואים שיש סיכון גבוה שהמפוקח מעריך שהוא יפוקח, כי כמובן אין לנו הרבה ערוצי טלוויזיה, אז ברור שערוץ 10 הוא מנותר, והסיכון בגילוי רגולטורי מאותה סיבה גם הוא גבוה. המדד של הסלקטיביות לא רלוונטי, הוא מדובר על אכיפה בררנית בשווקים גדולים, כאן יש לנו שני ערוצים בפיקוח. הסיכון להפעלת סנקציות הוא ערך כנמוך על ידי ערוץ 10, וגם חומרת הסנקציות בדיוק מהסיבות שדיברתי עליהם קודם, אין סנקציות להטיל, וההיסטוריה של היחסים בין הרגולטור למפוקח מראה לנו שהרגולטור לא ייתה להטיל סנקציות קשות, פליליות או מנהליות קשות כמו שלילה על הרגולטור, והציון שבסופו של דבר הרשות מקבלת לפי מדד 11 הוא 7 מ-11, כאשר אם לא סופרים את מדד הסלקטיביות אז 7 מ-10, בעצם זה ציון, אלה המדדים הנמוכים, אז הציון הוא בעצם 30. תודה רבה.